משהו אם אני מציק לכם? יש לו מין קטע כזה להציק לנו. מה עושים? לק? מורידים את הלק. למה בשואה נראה לי לא היה לק. לא. אז אנחנו מורידים אותו. אנחנו לא שחקנים. אנחנו לא שחקנים, הגענו לפה וזה מדליק. הנה, אנחנו מופיעים בשער בחר. זה מגניב, לאללה. בעוד מספר דקות תחוו איתנו את שיאו של התהליך, כלומר את התוצאה של מסע משותף שלנו הצעירים ושל שותפינו וחברינו הצעירים בנפשם וברוחם. לא בירוחם. כולנו נרגשים ומאחלים לכם הנאה וחוויה בלתי נשכחת. אורך ההצגה כשעה, והנה זה הגיע, הרגע לא חיכינו באמת. זה את פה בסרטון. זה אני בסרטון. זה היוטיוב שצילמו ביד ושם. ושם אני מספרת את הסיפור של המשפחה היהודית, ואני מספרת את זה לחיילים, ואני מספרת את זה לתלמידים, ולכל מי שרוצה לשמוע, ואז צילמו אותי. הרעיון הוא שבעצם התיאטרון זה כלי שמאפשר מפגש מסוג אחר. כלומר, עוד מעט הם כבר לא יהיו הניצולים. ואני חושבת שצריך לנצל את כל השנים האלו, לנסות לשמוע ולפגוש ולהכיר כמה שיותר, כי אחרי זה כבר יהיה מהנייר או מהאינטרנט או משמיעה. אז תתני לי לנסות. תסתכלי, אנחנו כבר בגוגל. איך עשית את זה? מה זה בדרך עשיתי? אני כל יום עושה את זה. מה זאת אומרת כל יום עושה את זה? המחשב זה החבר הכי טוב שלי. באמצעות התיאטרון נוצר איזשהו מפגש אחר, מסיר מסכות. אתה לא רק יושב פסיבי ומקשיב לסיפור, אלא אתה פועל ביחד, אתה לומד מיומנויות משחק ביחד. הדור הצעיר שותף מלא לכל התהליך, גם הוא מעניין, גם לא יש סיפורים, גם הוא עבר דברים. אני חושבת שזה נותן אפשרות להיפתח. אם לפעמים מרגישים סגירות כאילו, אז פותח, זה טוב, מביע, ואני חושבת שזה מוסיף המון. את יודעת שביוון כמעט אני לא הכרתי שלג, אבל בפולין, באושוויץ, כאשר בעצם עשינו את צעדת המוות מפולין לגרמניה, עם נעליים מרופטות וסמלה דקקה על ערימות שלג, זה היה שלג שושנה. זאת בעצם המשפחה שלי, זו תמונה משפחתית, אמי הבטיחיה, אבי יוסיף, אחי הצעיר ממני מאקיס, סולומון מאקיס, ב6 שנים יותר צעיר ממני, ואני לפני פתח הבית. בהצגה, ניצולי השואה ובני השירות הלאומי ממחיזים למקשה אחת את סיפוריהם האישיים. ארתמיס מירון, ניצולת שואה מיוון, היא אחת מהמשתתפות בפרויקט מיוחד זה. ארתמיס גורשה מיוון לאושוויץ יחד עם אמה ואחיה הצעיר. אמי ואחי נכנסו לתוך מכוניות הצבאיות ומאז בעצם לא ראיתי אותם. בעצם כי כל אלה שנכנסו לתוך המכוניות הצבאיות באותו ערב העבירו אותם הגרמנים ישירות לתאי הגזים ולמשרפות, וזה היה בעצם הפרידה מיתר בני משפחתי מבלי שאני אדע על כך. התקווה היחידה בעצם הייתה אבי, אולי אני אשרוד ואולי אני אמצא אותו כשאני אחזור ליוון מבלי לדעת בעצם שירו בו הגרמנים לפני שגורשנו. אז פעם הייתי דאון ופעם הייתי אפ והייתי אומרת לא, אני אשרוד. כן? שלום רותי, זה אני. שלום יחזקאל, קבענו? אני בדיוק עומדת לצאת. בקבוצה הזאת אנחנו חווים את הסיפורים של השואה, את הכיף של האנשים, את הזיכרונות, חוויות, ממקור ראשון. אתה מדבר עם בן אדם שהיה שם, שראה את זה. אפשר לקרוא לזה אפילו רסיסים אחרונים של זיכרונות. אנחנו לומדים להכיר קצת כמו במשפחה, מתרגלים אחד לשני. התיאטרון הוא ממש מדהים, כאילו
כאילו נשברים מחסומים וכל מיני דברים כאלה, כאילו אתה יכול להשתתות ולעשות דברים כאילו הזויים ולא להרגיש שאתה עושה משהו שהוא לא בסדר, כאילו יש ממש פתיחות וממש הרגשה טובה וכאילו אין ביקורת כזה וזה יפה, כאילו גם לראות את הפער בין הגילאים אבל כאילו לראות שמשהו יוצא מזה כאילו ביחד. אתה פעם ראית זקנים מציגים ליצנים? עוד פעם, זקנים? מציגים ליצנים? מה זה אומר? שהם עושים כאילו ליצנים, אתה יודע, זה מצחיק זה? תסבב אותו, תסבב אותו. יופי, מצוין. כרטיסים, בבקשה. ומה זה, כבודו? מה זאת אומרת מה זה? זה כרטיס שירות לאומי. שירות לאומי? אתה בטח מתבלבל, התכוונת כרטיס חוגר. לא, אני לא חייל, זה מה שיש לי. שירות לאומי זה של בנות דתיות. למה אתה חושב שמגיע לך לא להיות בצבא? יש את הסיבות שלי, אני לא חייב להסביר לך. זה משתנה. חבר טוב התאבד, יצאתי מהצבא. ובסוף, כאילו, רציתי לעשות שירות לאומי. רוצה לתרום בסופו של דבר. אז הגעתי ל"והדרת", הרבה המליצו לי על זה, זה אחלה תוכנית, וברוך השם, אני שמח פה. עם קשישים, אתה מתכוון זקנים. סליחה, גברת, לא התכוונתי. זה בסדר. קשישים, זקנים, הגיל השלישי, גיל הזהב, גמלאים, אזרחים ותיקים, מה שזה לא יהיה. העיקר, הרווחנו את זה ביושר. בתחילה אני חשבתי שהם בעצם לא יהיו מעוניינים להיות בקרבתנו. הצעירים, לראות אותנו, את המבוגרים, פתאום זקנים, מגבלות, קשה ללכת לאחד. ואני חושבת שהם כל כך התקרבו אלינו באהדה, באהבה, וראו אותנו כאילו אנחנו הסבא והסבתא שלהם. נוצר כאן איזה משהו שהסיפורים האישיים שלהם סביב השואה היו, אבל יותר ברגעים קטנים, אנקדוטות. לא היו כאן כמעט דמעות, ודווקא את זה רציתי להביא כנושא להצגה. אני חושבת שזאת אמירה מאוד חזקה, והיה חשוב גם לזקנים להגיד שחלק מהעניין זה מה שהם השיגו למרות השואה, או בעקבותיה. העובדה שהם הצליחו לעלות לארץ ולבנות מדינה, שהם הצליחו לעבוד, להקים משפחה חדשה, התקומה, ההישגים, הדור העתיד, האופטימיות שלהם. את אחרת איתם. נכון, אני אחרת איתם, אני עליזה איתם, אני צוחקת איתם, אני רוקדת ושרה וטוב לי. הם מחזירים אותי מלפני הרבה זמן, וטוב לי איתם. ומה איתי? בהצגה היא השואה, והיא אומרת לה, תלכי לה, הרי כשאני ארצה אותך, תמיד אני אוכל למצוא אותך. ואני עם הצעירים בעצם מרגישה כאילו שוכחת לרגע את השואה, ואני צוחקת איתם, ואני רוקדת איתם. אז תלכי.